אדם רוצה בליל שבת לאכול חמץ. בחוץ לארץ אין שום שאלה, כל הדינים, כמעט כל הדינים שיש בשביעי של פסח, זה יש גם בשבת, כי זה יום טוב שני של גלויות. אבל אצלנו בארץ ישראל, שבת זה כבר אחרי פסח. אדם רוצה להוציא, נגיד, יש לו בבית, הוא מחר לגוי, בירה, ויסקי, משקאות שהם חמץ גמור, או יש לו בארון ביסקוויטים, בייגלה, אני יודע, דברים כאלו שהוא שם את זה בארון, רוצה להוציא את זה, או למשל הוא שם בפריזר, והוא סגר את זה כמו שצריך, לפני הפסח, לחם. הוא רוצה להוציא את זה מהפריזר, להפשיר את זה, ולאכול את זה בשבת. האם מותר או אסור? עכשיו, לגבי חמץ, יש שאלה אחת בנושא הזה. השאלה היא, מדין מוקצה. האם זה מוקצה או לא? ואני אסביר את הדברים. יש לנו כלל, כל דבר שהיה מוקצה בבין השמשות, הוא מוקצה לכל השבת. למשל, בן אדם קיבס בגדים ביום שישי. קיבס אותם, ואחר כך הוציא אותם, נגיד, קצת לפני השבת, תלה אותם לייבוש. בבין השמשות הבגדים היו רטובים. הוא לא יכול, לא רואים ללבישה. אדם לא לובש בגדים רטובים. הם לא היו רואים ללבישה, אז זה היה מוקצה בבין השמשות. הבגדים האלו מוקצים לכל השבת. כל הדוגמאות שנתתי לכם על מוקצה, על מה מדובר? יום שישי רגיל, יום שישי, יש בין השמשות, ואני מדבר על מה שיקרה לאחר מכן, שבת. אבל, מה יהיה הדין? יש לנו, למשל, נגיד סוכות. היום, יום שמחת תורה, היום השמיני הוא יום טוב, נכון? יום השביעי זו שנה רבה. יש לנו דין שהסוכה וכל הקישוטים, הנוי סוכה, כל הדברים, הם נחשבים למוקצה. הוא הקצה אותם לשם מצוות סוכה. עכשיו תארו לכם בן אדם, שם בסוכה קישוטים, הוא שם רימונים. יפה, רימונים, הוא שם רימונים, או הוא שם אשכול שלם של תמרים בתוך הסוכה. תמרים או ענבים. והנה עכשיו הגיע יום שמחת תורה, ליל שמחת תורה. הוא אומר, די, זה כבר לא סוכות. האם מותר לו לאכול אותם? הוא רוצה להוציא אותם מהסוכה. בין כה, זה קישוטים של נייר, טוב, הוא שומר אותם לשנה הבאה אולי. אבל זה פירות, הוא לא יכול לשמור אותם. הוא רוצה לאכול אותם. האם מותר לאכול את זה ביום שמיני עצרת? אסור. אסור. כך נפסק להלכה. ככה גמרא, שולחן ערוך, אסור. למה אסור? בבין השמשות של שמיני עצרת, אם הוא היה, נגיד, בן אדם התחיל לאכול סעודה ביום הושענא רבה, קצת לפני ששקעה השמש, ואחר כך, כששקעה השמש, הוא יכול לעשות קידוש ולהמשיך לאכול. נכון? האם בבין השמשות יהיה מותר לו לאכול מחוץ לסוכה? אסור לו. ספק דאורייתא. כן, ספק דאורייתא. רוצה לאכול סעודה של פת, אתה חייב לאכול בתוך הסוכה. זאת אומרת, בין השמשות, מספק, אתה תהיה חייב בסוכה. זאת אומרת, שהפירות הללו הם מוקצה גם בבין השמשות של שמיני עצרת. כן? זה מוקצה גם בבין השמשות. אז זה נחשב למוקצה בכל שמיני עצרת. עכשיו, אתם שמים לב מה ההבדל בין המקרה הראשון שדיברתי, כניסת השבת, היה מוקצה בבין השמשות של כניסת השבת, זה נהיה מוקצה לכל השבת. במקרה שלנו, זה היה מוקצה בבין השמשות של שמיני עצרת, זה נהיה מוקצה לכל שמיני עצרת. אבל ההבדל הוא גדול. כאן המוקצה
בקישוטים של סוכה זה מחמת היום הקודם. בשבת רגילה, כמו שאמרתי, כוס, כל הדברים הללו, זה מוקצה בגלל בין השמשות, בגלל היום, שבת. הערב זה שבת, בגלל להבא, זה מוקצה. כאן, לעומת זאת כאן, זה מוקצה מחמת יום שעבר. ואנחנו רואים שבכל זאת זה נחשב למוקצה. אז אם ככה, לפי זה, חד משמעית יש לנו ראיה ברורה מאוד מאוד, שאם אדם רוצה בארץ ישראל כמובן להוציא חמץ בליל שבת או ביום שבת, מותר, אין בזה בעיה של מוקצה. אם אדם מתחשק לו, יש בתים שיש לנו היום פוסקות הלכות. האישה, היא פוסקת עם רגש. צריך להבין, האישה יש לה רגש, רגש של יראת שמיים, שרגש טוב. שהיא אומרת, מה זה? אבל עכשיו רק היה פסח וזה שבת, וכל הכלים קשר לפסח, מה אתה מביא? אז כדאי לוותר, לא לעשות מחלוקת. אבל אם היא מסכימה, הוא מסביר לה, תראי, שמעתי שיעור, למדתי את הנושא, יש בזה תשובות הפוסקים, וכולם מכירים, מותר, אין בזה לא גזל הגוי, לא חשש חמץ, לא חשש מוקצה, ולא שום דבר. אז אם היא מסכימה, הנה מה טוב.